מאחורינו כאן, השער שהקים הקיסר קונסטנטינוס כדי לפאר ולהאדיר את שמו וגדולתו עם חריטות ופיסול של מעשי גבורותיו וענייניו. לאמיתו של דבר צריך לזכור שהקיסר קונסטנטינוס הוא היה הקיסר שהאפיפיור סילבסטר הראשון הוביל אותו לחק הכנסייה הנוצרית. הוא זה שהפך את רומא מאלילית לרומא הנוצרית, ולאחר שאותו סילבסטר הראשון שכנע אותו לעבור לנצרות, הוא גם זה שנתן את הבסיס הגדול לכל השלילה של הלגיטימציה של עם ישראל, של הטבח, העינויים, הפוגרומים, עלילות דם, שמדות, כל מה שהיה בעם ישראל במשך כל ההיסטוריה, הרי הכל התחיל מאותה נקודה. ואנחנו כיהודים צריכים לזכור את הדברים, ובמקום לצאת בליל החינגה הזו שיש לאומות העולם שחוגגים את יום מותו של האפיפיור סילבסטר הראשון כמין אזכרה כזו שהם עושים, ודאי שלעם ישראל אין שום שייכות לעניין הזה, הרי ודאי שאין אדם שילך לחגוג באיזושהי הילולה, אם אפשר לקרוא לזה כך, לזכרו של אדם שטבח את הוריו, את הדורות הקודמים, את עמו, אלא אדרבה, כולנו אמורים להתאחד סביב המורשת של עם ישראל, סביב התרבות היהודית, עד שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן.